מעולם לא העיץ בי, הוד מעולם לא אמר לי, תקשיבי, תחזרי בתשובה, אני רוצה שתתלבשי ככה, הוא אמר, אני רק רוצה ללכת איתך את הדרך. אני חושבת שהאמירה הזאת אפשרה לי באמת ללכת איתו את הדרך. נולדתי בארץ, גדלתי ברמת אביב, זוג הורים אנגלוסקסים, אבא מדרום אפריקה ואמא מקנדה. אבא שמנגן על המון כלים, אמא רוקדת. הייתי בהמון חוגים כשהייתי ילדה, מחול, פסנתר. היה ניחוח של יהדות. אמא הדליקה נרות שבת והייתה סעודת שבת, אבל בית חילוני לחלוטין, חינוך חילוני. אני תמיד רקדתי, קלאסי וג'אז בתור ילדה, ובזמן הצבא החלטתי ככה להיכנס יותר לעומק, והצבא אפשר לי, אז הייתי 24 שעות במשמרת ו-48 שעות בחוץ. התחיל להסתמן שזה כזה הכיוון שאני רוצה ללכת אליו. אחרי הצבא, לפני שטסתי ללמוד באנגליה, מחול תיאטרון, הכרתי את ימימה אביטל, ומשהו במפגש איתה נגע באיזושהי נקודה מאוד מאוד פנימית ומאוד מאוד עמוקה, נגע באיזושהי אמת שלא הייתה צריכה מבחינתי הסברים, כמו שמישהו מלטף אותך ואתה יודע שזה, אתה מרגיש את זה, אז הפנימיות שלי הרגישה משהו מאוד מאוד חזק. טסתי לאנגליה, תענוג מבחינת ההתפתחות במחול, ומצד שני, משהו בי מתחיל לשאול המון המון שאלות, מה זה אומר שאני יהודיה? לא היו לי ספרים לפתוח, וגם זה לא היה נגיש בחיים שלי. הדבר שהיה הכי קרוב לכאילו מלל ורעיונות רוחניים, היה בעצם מכתבים שהוד שלח לי בצורה נורא אינטנסיבית, הייתה לנו היכרות ראשונית לפני שטסתי, והוא כבר למד אצל ימימה והתחיל תהליך תשובה. כשהוא בעצם עם כיפה שקופה, כך שזה לא איים עליי. אני חושבת שמשהו התחיל לצמוח, אפילו לפני שאני ממש ידעתי בצורה מודעת שאני כבר ממש כזה מחפשת איזושהי דרך. חזרתי לארץ לחופשת סימסטר, ובעצם הבילדאפ של המכתבים בינינו, כשנפגשנו, אז בעצם התחברנו כבני זוג. פשוט מצאתי את עצמי מבינה שאני לא רוצה לחזור, שאני בעצם רוצה להישאר וללמוד ולהעמיק בלימודי ימימה. והתחלתי לשמור שבת, לא מתוך מדרשה ולא מתוך ספרים, אלא הוא שמר שבת, אז זרמתי עם זה. היה אודישן ללהקה שמאוד מאוד אהבתי והתקבלתי אליה, ואז פתאום הקונפליקט של שמירת שבת ולהופיע עלה לראשונה. אז עשיתי איזה מין שלום כזה עם עצמי ואמרתי, מדליקה נרות, מתפללת, מופיעה עם כל הלב והנשמה, חוזרת הביתה ושומרת שבת. ותקופה די ארוכה זרמתי עם זה טוב, והופעתי הרבה כל מיני מקומות בארץ ובעולם, והבום הגדול מבחינתי היה ש כשהייתה הופעה במוצאי שבת, אז בעצם התחלתי את השבת בבית, והייתי בתוך השבת, והייתי צריכה לעזוב את השבת, וזה עשה לי משהו מאוד מאוד חזק. אני חושב שזה עשה את השינוי, ואחרי ההופעה הזאת פשוט באתי הביתה ואמרתי לו, הוד, מתחתנים. והתחלנו בעצם להעמיק במסע חדש, ככה של, ומאוד מאוד אינטנסיבי גם, כי זוגיות, יהדות, טהרת המשפחה, ממש זה היה מעבר. אפשר להגיד שדי חתכתי מהמחול. באותה תקופה בעלי הקים את להקת המדרגות, והיה לי המון כזה מלאות מזה. בימימה התחילה לשלוח לי ילדים לטיפול. היום זה משהו שאני עוסקת בו, אני למדתי טיפול דרך תנועה. אני הקמתי מופע, יצרתי מופע בשיתוף עם הזמרת דינדין אביב. אז המופע הזה זה רק כמו איזה מין חלק מחזון מאוד מאוד גדול של מרכז, שהבית שלו בקרמיאל, ושהוא מאפשר לנשים לבוא ולרקוד ולהשתתף בפסטיבל קרמיאל.
אני חושבת שכל אישה באשר היא, ברגע שהיא מחוברת לגוף שלה, מחוברת לנשיות שלה, לתנועתיות שלה, לריקוד שלה ולשירה שלה, זה משהו שהוא נורא משמעותי לכל בית, וזה ממש קשור לתהליך של גאולה מבחינתי.